רוחצים את התינוקות, בעצם יד אחת מחזיקים אותם, יד שנייה מקלחים אותם, מצב שיוצר אצלם המון חוסר ביטחון בתחושה. בנוסף, המים מתקררים מאוד מהר במקלחת בגלל הטמפרטורה הנמוכה בפגיות, אז חשבנו בעצם על קיט שהתלבש על הגיגית שיש בפגיה, יבוא לסייע. הוא מורכב בעצם ממושב שתומך בפג שלנו, מרצועה שתומכת בהורה ונמשרה תחושת ביטחון. יש לנו גם את האלמנט חימום שנמצא מתחת למים, הוא לא מסוכן לא לפג, לא להורה, הוא מוסתר ומוצנע בצורה נוחה, והוא בעצם שומר על הבקרה של המים, של הטמפרטורה, ומאפשרת שכל החוויה של המקלחת של הפג תהיה טובה יותר ובטוחה יותר.